דבר אדוני אל משה לאמור, דבר לבני ישראל לאמור, אישה כי תזריע בילדה זכר. ותמאה שבעת ימים, כי מן ידעת דבותה, תטמא. וביום השם הנה ימול בשר עורלתו. 30 יום ושלושת ימים תשב בדמי טהורה, כל קודש לא תיגע, ולמקדש לא תבוא, עד מלות ימי טהורה. ואם נקבת אלה לתמאה שבועיים, כן ידעתה. ו60 יום וששת ימים תשב בדמי טהורה, ואם לא תימא את האורה לבן או לבת, תביא כבש משלתו לעולה ובן יונה אותו לחטאת על פתח ואין מועד אל הכהן. יקרבו לפני אדוני וכפר עליה בטהרה ממקור דמיה, זאת תורת היולדת לזכר או לנקבה. אם לא תמצא ידה דסה, לקרא שתורם שני בני יונה, אחד לעולה ואחד לחטאת וכפר עליה הכהן וטהרה. ואז התורה ממשיכה עם הנושא של קצרעת, אדם קיים ואור בשרו שאת או ספחת או בערת וכולי. אתם יודעים, המדרש אומר שפרשת תזריע באה ביד אחרי פרשת שמיני. איך הסתיימה פרשת שמיני, אתם זוכרים? זו תורת הבהמה והעוף, לכל נפש החיה הרומזת במים, ולכל נפש השורצת על הארץ. להבדיל בין הטמא ובין הטהור, ובין החיה הנאכלת ובין החיה שלא תאכל. דרך אגב, אומרים המפרשים, אומרים חז"ל, להבדיל בין הטמא ובין הטהור. מתי אדם יכול להבדיל בין טמא לטהור? להיות תלמיד חכם, להיות עבד השם, להבין תורה ומצוות, שהוא ייזהר ממאכלות אסורות. אדם שאוכל ממאכלות אסורות ונטמטם בם ונטמטם בם, נהיה מטומטם. מטומטם פירושו אטום, סתום. הוא לא יכול להבין. יש אנשים למדו אלגברה, מתמטיקה, גיאומטריה, הנדסה קינטית, מוח מבריק מבהיל, באים ללמוד תורה לא מבינים כלום. איך זה יכול להיות? אדוני, זה לא קשור, זו חוכמה של תורה. המוח שלך מלוכלך ממאכלות אסורות, שרימפסים, שפן סלע, שונתי בחגבי הסלע, סתר המדרגה. לך הביתה. אתה לא תבין כלום בחיים שלך עד שלא תתאר את עצמך, לא שווה גרוש. אבל נחזור לעניין שלנו. מה כתוב פה? זאת תורת הבהמה והעוף. האדם הראשון נברא אחרי כל הבהמות, החיות והעופות. אחרון. אחור וקדם צרתני. מראה במסכת עירובין אומרת, מה זה אחור וקדם צרתני? מראה בעירובין אומרת, אחור וקדם צרתני אחור למעשה בראשית וקדם לפורענות. שואלת הגמרא, איזה פורענות? מה, אם תגיד לפורענות של הכללה שנתקללו, אומרת הגמרא, מה פתאום? הראשון שהתקלל זה היה הנחש, זה לא קדם. אומרת הגמרא, קדם לפורענות במבול, וימח את האדם ואת כל החיה. הוא היה הראשון לקבל את הפצצה. כן. רבותיי, תדעו לכם דבר אחד. האדם נולד אחרון מכל הבריות, יתוש כדמך. אם יבוא להתגאות, אומרים לו יתוש כדמך. גם פה, זאת תורת הבהמה והעוף, ואחרי זה, זאת תורת היולדת. מי נכתב קודם? בעלי החיים לפניך. ועל זה נאמר, טרנטה, טרנטה, אבל לפניך. אתה בא להתגאות? אין אחד יא מהבול. אחת, מה אתה מתגאה? יתוש כדמך, יתוש נברא לפניך. תורת הבהמה והעוף נאמרה לפניך. לכל כך למה? למה? כי אם אדם לא הולך בדרך של תורה ויראת שמיים, אם אדם לא הולך בדרך של מידות ודרך ארץ, אם אדם מנסה לחפש בשני רק רע ולא טוב, האדם הזה גרוע מן הבהמה. הוא גרוע מבעלי החיים. אתם יודעים, בספר בראשית, בתחילת ספר בראשית כתוב, כמו שאמרנו, אחור וקדם צרתני, האדם נברא אחרון. למה? שאומרים לו, תשמע, אם אתה תתגאה, יתוש כדמך, יתוש נברא לפניך. צד שני כתוב שבגלל שהאדם הוא כל כך משופח, לכן אדם ברא, השם ברא אותו אחרון. מה זה, כבוד שאדם יברר אחרי סוס, אחרי חמו, אחרי הקרפנה? אחרי יתוש, אחרי נמלה, אחרי קינה. תגיד לי, ריבונו של עולם, קצת כבוד לאדם, יציר כפיך, אדמה לעליון, זה. מה זאת אומרת, זה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, נפח מדינה נפח, איך יכול להיות שיברר אחרון? אומרים חז"ל, זה גם לצד השני, זה בא להראות את מעלת האדם. אני לא רוצה להביא את האדם לעולם שהוא עדיין לא מוכן ומתוקן.
גמר להכין את כל העולם, ואז הביא אותו על מוכן. בבקשה אדוני, העולם מוכן, עכשיו אתה הגעת. מעלת האדם. רגע, אז אני לא מבין. מצד אחד אתה אומר, בגלל מעלת האדם, האדם נברא אחרון. מצד שני אתה אומר, בגלל פחיתות האדם, שלבוא להתגאות. רגע, לא הבנתי, בגלל פחיתות ובגלל מעלה. עוד, יש, בספר בראשית בתחילה, ממש בפרק א', שם כתוב, הקדוש ברוך הוא מברך את האדם הראשון ואומר להם, פרו ורבו מילאו את הארץ, הורדו בדגת הים ובעוף השמיים. הורדו בדגת הים ובעוף השמיים. רש"י, במקום מביא חז"ל. הורדו, לרדות זה למשול. והוא רודה מתפסח ועד עזה. מה זה רודה? שולט. אז אתם תשלטו על בעלי החיים. רואים את זה? האדם שולט על כל בעלי החיים. האדם לוקח את הפיל למלאכתו, את הגמלים, את הסוסים, את החמורים. כל שתה תחת רגליו. נכון? צונה ואלפים כולם, וגם בהמות צדי. לכל זה האדם. יפה. אומר רש"י, הורדו בדגת הים מלשון לרדות, לשלוט. מצד שני אומר רש"י, הורדו, תרדו מתחת לבעלי החיים. רגע. אז אני מעל הבהמה או מתחת לבהמה? מי יותר גדול? האדם או הבהמה? שאלת המילניום. שאלת המילניום. אתם יודעים מה התשובה? הקדוש ברוך הוא ברא בך שני כוחות. כוח עליון וכוח תחתון. כוח העליון זה הנשמה שהיא מן העליונים. כוח תחתון זה כוח הגוף שהוא בהמה, ממש בהמה על שניים. השמה והגוף מחוברים יחד. אם אתה תיתן לנשמה לשלוט על הגוף, והגוף יהיה בגדר סוס, והנשמה תהיה בגדר רוכב, ותגיד לו אוי סע, אז הוא יעשה אוי סע, דיו, דיו, אחורה, אחורה. תדע לך שפה יש דבר נפלא שנברא, ועליו נאמר, אתה צריך לרדת לעולם כשיהיה מוכן, למה אתה חשוב. עליו נאמר, הורדו, תשלטו, אתם מעל בעלי החיים. אבל אם אוי ואבוי חלילה בר מינן, האדם הזה רבותיי, הוא נותן לבהמה הזאת לשלוט עליו, לגוף הזה. והוא הולך אחרי תאוות ליבו. והוא עושה מה שליבו חפץ, והוא שם פס חס ושלום על מאמרו של מי שאמר והיה העולם. אתה הרבה יותר גרוע מבעל חיים. אתה יודע למה? בעל חיים מתנהג כמוך, אבל אין לו שכל. יש בו אינסטינקטים, והוא מתנהג על פיהם, והוא עושה בסדר. תגידו לי, יש איזה עוון לפרה שאוכלת עשר? לא. יש עוון לפרה שלא הולכת לשירותים הציבורי? גם לא. יש עוון לפרה שמטילה את מימיה בכל מקום שבא לה? גם לא. היא פרה. יש עוון לכבש, או לעז, יותר נכון לעז, שאם תשים את הבגד שלך בחוץ הוא יאכל אותו? גם לא. הוא עז. הגמרא אומרת במסכת בבא קמא, ארבעה אבות נזיקין, השור, הבור, המבעה והאבער. מי שלמד קצת מסכת בבא קמא יודע, יש קרן, שן ורגל. מי משלם? אומרים לכבש, טוב, תשלם. מה ישלם לך? תגיד לפרה תשלמי. מי ישלם לך, אבל? מי משלם? בעל השור. למה? לך יש שכל. למה לא שמעת עליו? הלו! יש לך פה שור. פה יש שור, חמור, מווה ועבר. יש בך קרן שן ורגל. כולך מלא תאוות ומרמס רגליים להרוס את העולם. שלם ישלם המבעיר את הבערה. אתה עשית? הגוף הזה לא שלטת עליו? אתה תשלם. לבהמה אי אפשר לבוא בטענות. לבהמה שלך אפשר לבוא בטענות. אתה יודע למה? לא באים אליה בטענה, באים לרוכב. אתם יודעים? הגמרא במסכת סנהדרין אומרת, בפרק חלק, שאחד שאל את רבנו הקדוש, רבי, יש לי שאלה. אמר לו, מה? מה זה? מה זה אחד? זה היה אנטונינוס. אנטונינוס המלך. אתם יודעים, אנטונינוס היה מלך גדול, גוי, והוא היה מחובר לרבי יהודה הנשיא, רבנו הקדוש נקרא. למה נקרא רבנו הקדוש? שהיה קודש קודשים, שלא נהנה מהעולם הזה, אפילו אם הוא העיד על עצמו שאפילו באצבע קטנה הוא לא נהנה מהעולם הזה. כל כולו, הוא היה עשיר גדול, עשיר נשיא ישראל, לא פסק מהשולחנו, לא צנון ולא חזרת, לא בימות החמה ולא בימות הגשמים כלשון הגמרא. בנו הקדוש, שיר גדול. והוא העיד על עצמו כשהוא נפטר שלא נעלם העולם הזה אפילו באצבע קטנה. העולם הזה, הוא נעלם. נעלם העולם הבא.
לא עניין אותו העולם הזה. והוא היה חברו של אנטונינוס. הייתה גזירת מלכות שאסור למול את הילדים, ואמא של רבינו הקדוש ודאי שמעלה אותו, והלשינו למלכות שהיא מעלה את בנה. מה עשתה אמא של, של, של אנטונינוס, שהייתה אמא של המלך? אמא של רבי יהודה הנשיא נתנה לה את הבן שלה, והיא לקחה את אנטונינוס. אמרו, תביא את הילד, נראה שמלת אותו, הביאה, רואים גויים. לא מעול. גוי לא מעול. אמרו, עבדו עליכם. שום דבר. פילי פלאות. אותו אנטונינוס ורבנו הקדוש, רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, גלגול של יעקב אבינו, אנטונינוס גלגול של עשיו. שתיהם באו לתקן. כאן רבותיי תשמעו מה שהולך. רבי יהודה הנשיא לומד תורה יום יום עם אנטונינוס המלך הגוי. גויים יודעים להעריך תורה. גויים פעם בכלל ידעו להעריך תורה. היום יש גם הרבה גויים שיודעים להעריך תורה. היום אתה שומע על יום השואה, אתה שומע על מכחישי שואה, המצאה של היהודים, רצו להוציא כסף מהגרמנים. בעיני, 70, כמה זמן את שואה? 75, 76 שנה, 78 שנה. רבותיי, אתה מתפלא שאנשים מכחישים את בריאת העולם. וואלה, 75 שנה, עוד מעט. מחבל דורס בן אדם, אומרים לו, הוא לא דרש אותו. הוא נדרש לבד. מכחישים לך מה שהיה לפני דקה. אתה מדבר איתי על שואה? אתה מדבר איתי על בורא עולם? הצחקת את סבתא שלי. מה אתה מבלבל את המוח? אנשים פה נפלו, התחילו כולם על בננה, הדפק להם השכל. אין פה אחד עם היגיון. שטויות שאתה שומע היום בעולם ובארץ ישראל. אתה שומע פה אנשים שקוראים לעצמם ראשי ממשלה, אני יודע מה, שלפידים ומדורות וכל מיני, איזה פה מלוכלך, הולכים וממרידים את כל העולם על ישראל. אתה עומד מהצד ואתה אומר, ריבונו של עולם, ילד לי את אלה. מה הולך? כאן חייך, אתה רציני מה שאני רואה. והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה. מטורף! אנטונינוס המלך יודע להעריך תורה, הוא לומד עם רבי יהודה הנשיא, אבל לא רוצה שידעו, כי הוא גוי. מה יגידו? אז הוא עושה מנהרה מתחת לבית שלו, חופר מנהרה מתחת לבית שלו, עד הבית של רבי יהודה הנשיא. והם יורדים למטה למנהרה, הוא יורד מפה, יורד מפה, לומדים בשקט, והם חוזר הביתה, הוא חוזר הביתה, אף אחד לא יודע. כשרבי יהודה הנשיא הולך לישון, שמעו מלך, מלך, רבותיי, זה מלך גוי, זה מלך אומר, תרגו אותו, הורג אותו, זה מלך בעל עוצמה, נתונים שזה מלך גדול. אז כשרבי יהודה הנשיא עולה למיטה לישון, אנטונינוס המלך היה יורד על ארבע ואומר לו, תעלה לי על הגב ותעלה למיטה, אני אהיה המדרגה. אמר לו, אדוני המלך, לעבור אחרה, זה לא דרך ארץ, דרוך על המלך. אמר לו, הלוואי ואזכה להיות אפר כפות תחת כפות רגליך לעולם הבא. אתה לומד תורה, אתה רב של היהודים, אתה צדיק גדול. כך היה. כל יום הם יורדים ללמוד, חוזרים. יום אחד הוא אומר, אומר רבי יהודה הנשיא, רבנו, עשה לי טובה, כשאתה בא לפה תבוא לבד, אל תביא איתך אף פעם אנשים. יום אחד הוא בא עם שתי תלמידי חכמים, שתי תנאים ביחד איתו. לא אמרתי לך לבוא, לא יבוא עם אנשים. אמר לו, זה לא אנשים. מה זה לא אנשים? מה זה, גם אתה גם אתה מהמפלגות האלה, אומרים, זה לא זה, זה שתי אנשים. אמר לו, זה לא אנשים, זה מלאכים. מלאכים? המלך, אנטונינוס, כל יום שהיה בא, לרדת למערה, להביא אותו שומרים. כשהיה נכנס לפתח, שלא ידעו מה קורה, שאומרים שהוא נכנס, היה הורג את שניהם בפתח. כל יום הורג שניים. אמר לו, זה מלאכים? טוב. לכו תקראו לשני השומרים בחוץ. המלך אמר, יוצאים החוץ, רואים שני שומרים מתים. מה נעשה? מה נבוא להגיד למלך שהם מתים? הם לא יודעים שהוא הרג אותם. לעבור אחרה, זה לא דרך ארץ להגיד למלך כזה דבר נורא שהרגו את השומרים שלו? מה נעשה? טוב. קומו! תנאים, חיים מתים. קום, קום. בואו, המלך קורא לכם. זה? מה זה? אמרת להביא אותם, הזבנו אותם. לקחת, חרב, תקח אותם עוד פעם. קחו אותם. אמר לו, תעשה לי טובה, מהיום, אל תביא איתך, לא אנשים ולא מלאכים, תבוא לבד. אני לא רוצה אנשים פה, לא רוצה אף אחד. זה רבי יהודה הנשיא. אנטונינוס שואל את רבי יהודה הנשיא, שמו שאלה. אמר לו, תגיד, אדם יכול לפתור את עצמו מן הדין לעולם הבא. איך? אדם מת. אחרי 120 שנה, הגוף נשאר בקבר, והנשמה שם ולאלוקים. בא הקדוש ברוך הוא לנשמה,
מה עשית? אני? הייתי צדיקה, צדיקה, אה? צדיקה בדיסקוטק? מה צדיקה איפה? בקולנוע? מה צדיקה? אני הייתי בקולנוע, זה לא אני, זה הגוף לקח אותי. אני רציתי ללכת לבית מדרש, הוא לקח אותי לשם. טוב. הולך הקשוחו לגוף? אה? מה עשית? אני אשבור לך את העצמות. יש בורות, בריבונו של עולם. אה? מה עשית? אני? זה הנשמה, זה לא אני. הנה, תראה, מאז שעזבה אותי הנשמה, תראה איזה צדיק. לא מתעסק עם אף אחד, לא מרביץ, לא מקלט, שוכב בקבר. גם תענית דיבור, גם תענית אכילה, שומר עיניים, שומר אוזניים, שומר גרביים, מה שאתה רוצה שומר. תראה איזה יופי. שומר שבת אפילו ביום ראשון. מה עושים? מה לשתם? באים טענה חזקה. הגוף בא עם טענה פצצה, והנשמה טענה פצצה. כך שואל אנטונינוס, תראו כמה הוא חכם. אומר לו רבי, אמשול לך משל למה הדבר דומה. היה מלך אחד שהיה לו שדה, שדה גדול. השדה שלו היה לא סתם שדה, זה היה גן של המלך, בחצר גינת ביתן המלך, כמו של החשוורוש. יש לו שם עצים, אין כאלה עצים בעולם. מכל העולם הוא לקח עצים טרופים ולא טרופים, ומה שאתה רק מדמיין הכל היה שם. כל מיני עצי פרי ועצים כאלה ואחרים ועצים אפרסמונים ותפוחים ותפוזים כאלה וכאלה, ויש כל יד ומה שאתה מדמיין יש שם. והמלך רצה לשים שם מישהו שיהיה שומר, אבל זו הבעיה, שומר תן לחתול לשמור על החלב, אתה תבוא יגיד לא יודע, חלב זה אליו, איפה נעלם? לבטן שלו. אני אשים את השומר, הוא בעצמו, היא בעלי עלי כל היום את הפירות, ואני לא רוצה את זה. מה עשה המלך? סתם שתי שומרים. אחד עיוור ואחד פיסח. אחד עיוור ואחד בלי רגליים. אמר, העיוור לא רואה את הפירות, מילא הוא לא יוכל לגנוב. הפיסח גם רואה את הפירות, הוא יוכל להגיד לו, יש גנבים, אז הם יצעקו. הוא יצעק איתו ביחד. אבל הוא לא יכול להגיע לפירות, לגנוב אותם, כי הוא בלי רגליים. וככה נרווחתי. ונחיה חכם. שם אחד העיוור, אחד פיסח. והם שומרים יום, יומיים, שלוש, ארבע. עובר שבוע, העיוור לא סובל. אבל הפיסח? אללה, איזה פירות, רבונו של עולם. מה זה, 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 זה כללה מהתורה. שורך תבוח לעיניך ולא תאכל ממנו. תראה, איזה פירות, אני חייב אחד כזה, רק, וואלה, רק לגעת בשפתיים פעם אחת במנגו הזה. זה מנגו מאיה, זה מממיה, זה לא מאיה, זה, זה אין צבעים, תראה איזה צבעים יש את המנגו, תראה, וואי, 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 וואי. אז הוא אומר לעיוור, מה? אתה, אתה, מחלוע אתה, כמו עטלף, לא רואה כלום. אתה לא מרגיש, הוא אומר לך, אני סובל. אבל מה אתה סובל? אתה יודע איזה פירות יש פה, אוי, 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 אוי. אתה מתחיל להדליק גם אותי, גם אני רוצה. אתה רוצה, אני רוצה, מה נעשה? אתה לא רואה ואני רואה, מה עושים? חושבים, חושבים, פתאום העיוור הזה הבריק רעיון. הוא אומר לה, אתה, הוא, יש לי רעיון! הוא אומר, מה רעיון? אבא, אתה עוור, אני, מה רעיון? אני אצטוק, אצטוק, תראה איזה רעיון, אתה נופל. הוא אומר לו, מה? אומר לו, נכון שהוא לא רואה? לא רואה. אבל אתה, אין לך רגליים. יופי, אבל אתה רואה. בוא נתחבר ביחד. נתחבר ביחד, אז תביא לך את הרגליים, תביא את הרגליים שלך או שנביא לך את העיניים שלי. לא, אחבל, תקשיב טוב. אני אומר שעליו, על עצמו, אומר שהוא עיוור, לא רואה. אבל אתה לא הולך, אבל אתה רואה. אני ארכיב אותך על הכתפיים, ואתה תכוון אותי. ישר, ימינה, ישר, עצור! כתוף, אחד בפה שלי, אחד בפה שלך. אחד בפה שלי, השתבח שמו, חצי לי, חצי לך, מודים אנחנו לך, והשתבח שמו לעד. בואי נע, אתה עיוור, אבל גאון! גאון! אלה שחסר להם איזה חוש אחד בגוף, אז החוש האחר מתחדד. יאללה אחי, עובר לעשייתן, אסור להתמהמה, צריך לעשות את זה מיד. בצבא הבא להתחל תחמיצנה, יאללה. לפני שמישהו יבוא יקלקל לנו, בינתיים אין אף אחד, יאללה. זה עולה על הכתפיים שלו, קדימה, צעד, ימינה, שמאלה, הגעת ליעד. תעמוד פה, תשתוק. כן, אבל אל תנצל את זה שאני לא רואה, תחשוב, תוכל לבד, אני פה. זה מקלף. כי אתם שוכלים תפוזים, יש להם רעש, וואו, וויה, משאבה של מכונת כביסה. הלו, גם אני פה. חכה, חכה, נשמה, תן ליהנות.
תוקע חצי תפוז, פאק, שם בתוך הפה שלו. וואו, תאמין לי, אחי, היה שווה המבצע. טוב, תעבור למנגו. מוציא את המנגו, זה תוכן, בואי נה, אני פה, פאק, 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 פאק. בקיצור, זה נהיה יום אחד, יומיים. אתם יודעים, מים גנובים עם טקו ולחם סתרים מנעם, וזה נהיה עניין של יום-יום. הם פרקים את העצים. יום אחד המלך בא, פסיעה יושב כמו ילד טוב, המלך הגיע. שתוק, המלך הגיע, שתוק. מה עם השדה שלי? מה זה? מה זה, היה פה שואה? הלו! שומרים! מה זה? מי נגע בפה? לא, אנחנו, אדוני המלך, אני לא, לא, לא ראיתי. אני אומר לך, תשמע לך באמא שלי, לא ראיתי. עווה, איך יראה? אדוני המלך, אני לא הלכתי. וואלה, תראה איך אני נראה, אני יכול ללכת. אמר המלך, אין בעיה. אני הבנתי אתכם. הרכיב אותם אחד על גבי השני, ודן אותם ביחד. אמר, עכשיו אני אחלה את שתיכם. אומרת הגמרא, כך אמר רבי לאנטוניוס. אמר לו, זה כמה שכתוב בפסוק. ביום ההוא יקרא השם אל השמיים ואל הארץ לדין עמו. אל השמיים זה הנשמה, ולארץ זה הגוף. חבר אותם ביחד, עכשיו ישבור שתיכם את החזמות. אתם משחקים לי אותה, אני לא, אני לא, ועשו לכם, אני אשבור לכם את הראש. לאיפה אתה בורח? אל תברח. ואין מידי מציל. אתה רוצה לברוח מהשם? אנא אלך מרוחך אמנה מפניך אברח. אם אשק שמיים שמעת נציע שיולנקה. אשק כנפי שחר, שכנה באחרית יער, ומשם ידיך תנחני ותוחזני למיניך. כל אחד צריך לדעת. האדם! בפני עצמו איש גדול. מבחינת זה שהוא שולט, שהנשמה שולטת על הגוף. אבל! תדע לך, ברגע שנתת לגוף לשלוט על הנשמה, והפכת להיות סוס עם נשמה, סוס עם נשמה זה משהו נורא והיום. סוס עם נשמה, רבותיי, זה משהו נורא והיום. יש לך נשמה ואתה משתמש רק בסוס, אתה בבעיה. רבותיי, האדם נכתב אחרון והיה אחרון במעשה בראשית, הוא יחליט למה? לטוב או לרע. אם אתה תעשה את זה הכי טוב, אתה נדרש לטוב. תדע לך, השם לא הוריד לך לעולם עד שהכל יהיה מוכן, כי אתה לא ראוי לך להיות בעולם לא מוכן. אבל אם לא, תדע לך, יתוש יותר טוב ממך. מה זה יתוש קדמך? למה דברת אפסה דווקא את יתוש? סוס קדמך, חמור קדמך, היפופוטם קדמך, חזיר קדמך, כך משהו מכוער. לא. אתם זוכרים מה היה עם טיטוס? למה השם שלח לו דווקא יתוש? בריאה קלה יש לי בעולמי שהיא נקראת יתוש. היו לעיל ואפוק אלא אפיק. הוא מכניס, לא מוציא. אין אצלו שירותים. זה נקרא בריאה קלה. אפילו יותר גרוע מיתוש אתה. הבנת? שנבין רבותיי ונדע. תורת האדם נכתבה אחרי תורת הבהמה. אל תבוא להתגאות, בן אדם. אל תבוא להתגאות. דע לך. וביום השמיני, ימול בשר עולתו. אתה רוצה להצליח בחיים שלך? צריך למול את העולה. ביום השמיני, ימול בשר עולתו. אבל אורלת הלב, חוץ מאורלה, האורלה שמורידים בברית מילה, שזה בבשר. מה עם אורלת הלב? ומלתם אורלת לבבכם ואורפכם לא תקשו עוד, כך כתוב בספר דברים. מה זה? יש אורלה בלב, קשיות הלב, אדם קשה עורף, אדם עקשן, אדם מתמרד על בורא עולם, על התורה, על השם ועל משיחו. אנשים שומעים סיפורים על השואה, יום כזה גדול, יום שיום השואה והגבורה, יום כזה מזעזע. באיפה שאבו אנשים כוחות, ספרו נא לי ידידיי. איך אפשר לחיות בכלל? איך יש רצון לחיות? מאיפה יש כוח לשרוד עוד יום? איך אנשים לא נכנסו לדיכאון? איך אנשים יצאו משם והמשיכו חיים? רבותיי, כל ניצולי השואה, בן פורת יוסף, כולם מגיעים לגיל 90, 95, וכן גם 100. איך, בואי נה, לפי דעתי, בהיגיון הם היו צריכים למות על ההתחלה, משברון לב, ממה לא. הם פתחו חיים חדשים, התחילו אופיק חדש, ועולם, מה זה? אם אין אמונה, אי אפשר להמשיך. להשליט את הנשמה לגוף. הגוף מושך למטה, לעצבות, לדיכאון, מתרוממים, תרוממות רוח. תרוממות רוח. אין דברים כאלה. אי אפשר לתאר, רבותיי, אי אפשר לתאר מה שאנשים חוו שם. אי אפשר לתאר, רבותיי, מה זה הלילה ומה זה הבוקר. בבוקר תאמר מי ייתן, בר מינן, ערב ובערב מי ייתן בוקר.
כל רגע הצרות הולכות וניות יותר מזעזעות. אנשים מועמסים על קרונות של בהמות שאין שם אפילו חלון. 9-10 שעות נסיעה ברכבת של בהמות שהעצמות נשברות לחלקים ואין אוויר, אנשים מתים מן מחנק. מזעזע, אי אפשר לתאר מה שאנשים עברו בדרך, עוד אי אפשר לדבר מה אחר כך בכלל. איזה מסעות, איזה השמדה, איזה מחנות כפייה ועבודה. מה זה מחנה אושוויץ? מה זה המחנות הללו? מה זה הגסטאפו? מה זה כל האנשים? היצורים המזוויים האלה. אי אפשר לתאר לצרכות האלה של הגרמנים. רק לשמוע צרכה אחת, אתה מת רק מהפחד. מה נתן להם כוח להמשיך הלאה? רק האמונה. רק האמונה במי שאמר והיה העולם. רק הדבקות. זה מה שנתן להם כוח, לנסח בהם כוח. השמע ישראל בלילה, השמירת המצוות אפילו בתוך התופת הזו, לזכור את הקדוש ברוך הוא אפילו שם, במקומות הכי אפלים והכי שפלים. יום השואה, זיכרון לשואה ולגבורה. שאל חילוני, מה זה גבורה? איזה גבורה? מה כל כך גבורה למות? מה גבורה ללכת כצאן לטבח? 6 מיליון בני אדם, רבותיי, אתם יודעים מה זה? אתם אפשר לתפוס את המספר הזה בכלל? אתם יודעים מה זה להרוג 6 מיליון? אנחנו לא יכולים להכיל בראש מה זה מותם של 24,000 תלמידי רבי עקיבא. אתה לא קולט. אתה לא יכול לקלוט מה זה 24,000. אתה אי אפשר להכיל את זה בשכל. אתה רואה 1,000 איש אתה נאבד. 10,000, וואו, כמה זה? 24,000 זה אמור 6 מיליון. אנשים רואים שהם עומדים ומתייחדים עם 6 מיליון. אני לא יודע, תייחד ימינו שלך בבנק, מתייחס לי עם 6 מיליון, תספר סבתא שלי, תספר. מה אתה בבל את המוח, מתייחד עם 6 מיליון? סבתא שלך לפתירה, אתה לא יודע, תייחד איתה. מה אתה בלבל לי את השכל? מדברים גבוהה גבוהה, מה אתה מתייחד? ייחודים, מה אתה עושה ייחודים? מה אתה מקובל? תגיד משנה אחת לילון שמתם לראות לך. אני שאל עכשיו, כל אחד מיושבים פה, כל אחד מעם ישראל. אחרי שאתה תמות, אני אעמוד לזכריך. תעמוד, תשב לזכרי, תשאל לזכרי. תאכל סטייק לזכרי. שתי תות בננה לזכרי. תגידי לי רבותיי, מי הקבע שזה העמידה הזאת? מה העניין? אני לא מדבר על זה, אני ברחוב גם עומד. זה לא יחילו לשם כי הם לא מבינים כלום אחרים שלהם. בבית? אני עומד בפרקי תהילים. מילוא נשמתם. אני אשאל כל אחד מפה, כל אחד בעולם, מה אתה מעדיף אחר מותך, שאני אעמוד או שאני אגיד לעצמי מילוא נשמתך תהילים? מה אתה נורמלי? אל תעמוד, תגיד תהילים, תגיד משניות, תעשה משהו שיועיל לי שם למעלה. אני סתם הכנסתי את זה כדרך אגב. אני רק רוצה לומר לכם, אנשים מדברים איתי על גבוהה גבוהה, להתייחד עם 6 מיליון. תתייחד עם עצמך, אתה יכול להתייחד. עם עצמך, אתה יכול שנייה להתייחד ולראות מי אני ומה שמי, למה אני פה, מה אני עושה בעולם הזה, למה אני הולך מפה, מי הביא אותי לפה, מי לוקח אותי מפה, מה מטרת העולם. לאף אחד אין זמן לעשות את זה וגם לא מצליח. אתה נקרא אדם גדול אם אתה מצליח לעשות כזה דבר, מה שנקרא התבודדות, ולהתייחד עם עצמך ולהיכנס לתוך רעיוניך, לתוך מצפוני הלב ולראות איכן אני מונח. וואי איזה עבודה, וואי איזה עבודה, זה עבודה של נביאים וקדושים. אז אתה מספר לי על מדברים גבוהה גבוהה, הוא גמר תוך דקה להתייחד והוא כבר חוזר לענייני היום. בואו, זה מטורף רבותיי. מדברים על דברים גדולים שזה לא התחלה ולא סוף. מה שאני רוצה לומר זה רבותיי, אחיי ורעיי, תקשיבו טוב, מה שיחזיק ויחזיק לעולם ויצמיד אותנו לחיים, ויצמיד אותנו לחיים האמיתיים, זו התורה, זה המצוות, זה בורא עולם. כל מי שמנסה לנתק, ינסה לנתק את העם מהשורשים שלו, רבותיי, הוא אדם שעושה מעשה שלא זה פשע שלא יסולח. כי כל מה שנתן לעם זה כוח לעמוד בכל הגלויות, זה קיום התורה והמצוות. דווקא אנשים יגידו לי, מה יש ניצולי שואה חילונים? חילונים? מי עשה אותם חילונים? שיביאו אותם פה לקיבוצים? שגזרו להם את הפאות? שגזרו להם את הסקנים? לארץ כולם הגיעו את החרדים, כולם. אז מי עשה אותם כאלה? מי הכניס להם את כל הקשטויות ואת כל הכפירה בתוך הראש שלהם? הם היו מלאי תודעה, מלאי אימה ויראה ואהבה לבורא יתברך. איפה? יהודי היה בשואה,
אתם מתארים לעצמכם, רבותיי, מישהו מאיתנו מרגיש פעם רעב, שלא תרגישו בחיים שלכם. אבל הרגשתם אחרי יום כיפור, או אחרי תשעה באב, או אחרי צומות, הרגשת רעב. אבל זה לא רעב נורא. זה יום אחד לא אכלתם. שאמר, רבותיי, אנשים, תוך שלושה חודשים בממוצע ירדו 40-50 קילו. אתם יודעים על מה אני מדבר אתכם? זה אנשים שהיו מהלכים כגופות. היית רואה גוף אדם, אתה רואה עצמות, שלדים מהלכים. היית רואה שם זונדלים, זה היה השם שלהם. זונדלים זה שלד מהלך. הבטן שלהם הייתה נפוחי חפן, נפוחי חפן, הבטן מתנפחת מרוב רעב. אז אתה רואה גוף רזה רזה, בטן נפוחה, והוא יכול, אם הוא מצא יום אחד קליפת תפוח אדמה, אז זה שלל. אין מה לאכול. אתם מתארים לעצמכם שגרמני מגיע ליהודי עם זקן, עטור זקן ופאות, ואומר לו, בבקשה, צלחת עמוסה בבשר חזיר. תאכל. אתם יודעים איזה טעים זה? אתם יודעים איזה ריח זה? מהריח תמת. תאכל. אני נותן לך. בלבד שאני אראה יהודי עם זקן ופאות אוכל חזיר. אתם לא מבינים איזה הנאה זה לגוי לגרום ליהודי לעבור על דתו. למה? למה לא אכפת לו להעביר שום מעמל דתו? כי הוא יודע שהוא זעודת האמת. וזה מציק לו לראות אותך גדול והוא קטן. תוכל. מותר לו לאכול מן הדין. הוא בסכנת נפשות, ומותר לעבור על כל התורה כולה במקום פיקוח נפש. אבל אם הוא מתכוון להעביר אותך על דתך, אתה צריך למות על זה. אבל אם אדם לא מסר נפשו ואכל, לא מאנשים אותו בשמיים. אין את זה עונש. זו מצווה. אבל לא יאנש. הוא עומד מול הגרמני, הריח מפעפע באפו כערסו של הכנאי. וואו, הוא לא רעב? הוא לא רעב. הוא כבר מזמן מאחורי, הרבה מעבר לרעב. הוא יכול לנשוך לך את האף לאכול. זה בתורה. הריח הזה של החזיר זה משהו שכל בטן שלו מתהפכת. הוא מסתכל לגרמני ואומר לו, נראה לך שאני יהודי אוכל דבר כזה? הגרמני לא יכול להכיל את זה. הוא יודע, הוא רואה בן אדם, הגיע לפה 120 קילו, והיום אני יודע מה, הוא 60 קילו. הוא נראה כמו לא יודע מה. ואני יודע כמה, מה הוא מקבל לאכול. כלום שבכלום. הם עובדים עבודה קשה מאוד, ואנרגיה אין להם ממה לעבוד. הוא עובד קשה ואין לו מה לאכול. אז איך יכול להיות שהוא לא אוכל? על מה מחזיק אותו? יש פה שומרים, יש פה שוטרים, רבנים צעקו עליו. מה? אני פה! אני אתן לך! הם לא מצליחים להבין את הדבקות הזו של היהודים בבורא עולם. ואפילו פה שהוא עושה לכם כל כך רע, תראה מה אנחנו עושים לכם. אתה עדיין מחזיק באמונתך? זה היה מטריף אותה. אתם יודעים מה עשה הגרמני? תפס את היהודים ואמר לו, אם אתה לא אוכל אני הורג אותך. אהו? הוא נתן, הוא ייקח. מתי? הוא יחליט. אם זה על ידך, על ידי כלב, על ידי אח בראש, או על ידי מחלת טיפוס, לא משנה מה. אולי אתה גם איזה סוג של טיפוס. לא יודע מי אתה. מי אתה? אפס אפסים. השם רוצה לקחת, הוא לוקח. הגרמני לוקח את הבשר, דוחף ליהודי בכוח, בתוך הפה. היהודי סוגר את הפה בכוח, בגרמני דוחף, והיהודי מת מחנק. אתם שמעתם? זה היה עם שלנו. זה יהודי. כי עליך הורגנו כל היום, נחשבנו כצון טבחה. אנחנו מתים בשבילך, ריבונו של עולם. זה לא גאווה להיות בן לעם כזה? תגידו לי אתם, אני שואל אותך. זה לא גאווה? זה לא בושה להיות שייך לעם של ברברים כאלה, גרמנים, שנחשבו להא? אותי הגרמנים זה היו נחשבים לעם הכי נאור, הכי... הכי הכי מנומס, הכי, אין דברים כאלה. ופתאום גילית שהעם המנומס הזה אינו אחר מאשר מפלצת. מפלצת. לא נתפס. אי אפשר להכיל בשכל או ברעיון, רבותיי, מה עשו לתינוקות. מה עשו לתינוקות, לנשים הרות. לזקנים, איזה עינויים. מי שיקרא פעם את הספר, אני לא ממליץ לכם, מי שצא לישון בלילות, אני קראתי פעם קצת מהספר, הייתי עוזרו של דוקטור מנגלה, ימח שמו ויאבד זכרו המנגלה הזה, שמו יהודי להיות עוזר שלו.
הוא מספר שם את הזוועות, מה הוא היה עושה ניסויים על אנשים חיים, רבותיי. לא, לא. לא! לא. אני לא ממליץ לאף אחד לראות את זה. אני קראתי דברים שעברו בשואה, ש... אתה לא מצליח להבין, כאילו, איך אנשים המשיכו. דקה עוד. הם שרדו, ושרדו, ושרדו, ונלחמו על טיפת... עד טיפת דמם האחרונה, על התורה ועל עבודה ועל המצוות ועל קדושת החיים. איך כן להישאר חי? איך לשמור על חייו של האחר? היה אחד מגדולי האדמו"רים שהיה בתוך הגטו, והיו זרוקים שם כבר אנשים, אין מה לאכול. הגרמני הרשע מסה, בשביל להשתעשע, לקח כיכר לחם, כולם מורעבים, וזרק אותה פנימה. אתם מתארים לצלכם מה קרה? כל אחד חוטף דחיפות אימים. הייתה שם איזה סבתא אחת שישבה בצד. אין מצב שהיא מתקרבת. היא לא יכולה לזוז גם ככה, ואם תזוז גם יתלשו לה את הראש גם. האדמור זינק וחטף. כולם התפלו. מה התפלו? גם הוא רעב, הוא לא בן אדם. אבל התפלו, מה, האדמור קופץ על לחם. כשהוא חטף את החתיכה, הוא ניגש לסבתא ואמר לסבתא, זה בשבילך. אתם יודעים מה זה בתוך שואה שאתה בעצמך רעב לראות את הצרה של האחר? אתם יודעים, אוריאל, עליו השלום, משה אוריאל, בנוסנת זה שהיום היה יום השבעה של הישיבה שלהם, שדיברתי שם, שהיה צמוד אליי המון, לוקח אותי לשיעורים, כל הזמן הוא חיפש איך לזכות את הרבים. מדהים. אתם יודעים, בתוך הצער שלו, בתוך הצרות שלו, הוא עבר, רבותיי, הילד הזה, אתם יכולים לראות צילומים, הוא היה מקבל כזו קופסה, אתם לא מאמינים, מביל, בר מינן, כזו קופסה, כזה גובה, מלאה כדורים, הוא היה גומר דבר כזה בשנה, אני אומר לכם, זה כמות ש... של בית מרקחת שלם, אי אפשר להבין. הוא אמר לי, מרוב כאבים שיש לו, נתנו לו איזה כדור שמוציאים אותו מכספת. אומר, בן אדם נורמלי, לוקח חצי כדור כזה, מפיל אותו על הרצפה. אומר, שהוא לוקח 2.5 כאלף, זה לא משפיע עליו, לא עוזר לו לכאבים. והוא לא מספר לי את זה, אני צריך למצוא אותו שיספר, הוא רק מחייך ומדבר כאילו כלום. גבורה יהודית. ועל מה הוא חושב כל הזמן? הרב, איך? הרב, בוא נעשה שיעור גם פה. הרב, בוא נעשה שיעור. מה עניין אותו? עד יומו האחרון. גבורה של בן אדם, בן 29, בלי ילדים. יודע שיומו קרב, הוא מדבר איתנו, אומר שהוא מבקש שיכינו לו אוהל גדול ויביאו אנשים ורבנים שידברו לו נשמתו. תבטיחו לי. מבין, אני אומר לכם מבין, מבין, מבין. מטורף! יצא אצלו בבית, אם אני לא מוצא את זה ממנו, הוא לא אומר. צוחק, מדבר. הרופא אומר לו, נשאר לך שבועיים. סוף הוא חי חודשיים, לא משנה. אז למה אתה לא אוכל? למה אתה לא אוכל? אז הוא אומר... לא משנה, לא. סוף הוא מספר, כל הפה שלו בא מיני מלא פצעים נוראים. הוא לא יכול לאכול כלום. אבל אתה עובר, אי אפשר לתאר, אני אומר לכם. ולא גילה כלום. רק מחייך, רק צוחק, רק נותן לך הרגשה טובה, רק דואג. רגע, זה מתחתן, הנה שיהיה בריא, רב משה סיפר לי כרגע שבדל החיים. מה יום אחד הוא נתקע עם הרכב שלו, הוא היה בידידים. אין ארגון חסד שאולי הם רובחו בעלם. הוא אומר לידידי, שקט, אני בא, הוא בא מהבית, מי שערי, אלה פה עם האוטו, חילץ למשה את האוטו וחזר הבית. ככה, כל הזמן. גבורה יהודית. אתה בתוך צרה, אתה בעצמך חולה, אתה בעצמך מסכן. הוא מסוגל לראות את האחר, לא. הוא יותר מסכן, אני צריך לעזור לו. אתם מבינים, זה תעצומות נפש, התעלות. זה אחד שהנשמה שולטת לו על הגוף. זה אחד כזה בשבילו אפשר להגיד. הלו, בשבילי נברא העולם. כן, כן. אתה הגדול, אתה הוא רודה. ורדו בדגת הים, אתה מעל בעלי החיים. אתה אדם גדול, אתה אדם נחשב. אתה אדם שדומה לאלוקיו. אדם מלשון אדמה לעליון, לא מלשון אדמה. קח את הגובה, תעלה, תפס. בן אדם עלה למעלה, עלה. תתפס. שער נמוך. אל תהיה ילדותי, אל תלחם לי על שטויות. סע קדימה, תלמד להיות ותרן, תלמד להיות מהנותנים ולא מהמקבלים, להיות מאלה שנעלבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם משיבים, עושים באהבה ושמחים בייסורים עליהם, הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. כן. מה אומר לכם? מה אומר לכם? מה אומר לכם? לקרוא פרשיות כאלה, לראות דברים כאלה,
להיות של, לדעת שאני בן לעם כל כך גדול, עם היסטוריה כל כך רחבה, עם היסטוריה כל כך ענקית, עם גבורות נפש כאלה גדולות באינקוויזיציה ובשואה, לאיפה שלא תסתכל. והיום אפילו בחיי היום יום שלנו, שלצערנו היום, הסונים שלנו זה אחים שלנו. עם אור אחיכם שונאיכם, מנדיכם שונאיכם, אתה עובר ברחוב, אתה בזוי כי אתה חרדי, כי אתה דוס, אתה יכול לעבור עם אוטו שלך בטעות ועושים לך לינץ' בגלל שאתה יהודי חרדי. שמעתם את הטענה של זה? של השמאל? חב"ד, עושים כל שנה מצעד של ל"ג בעומר. עכשיו הם צריכים לעשות את המצעד הזה באיזה כביש, והשמאלנים אומרים, מה פתאום, זה הכביש שלנו, אנחנו מפגינים שם, איך אתם רוצים לבוא לשם? שמעתם? הם קנו את הכביש. בעיה! מה עושים? רבותיי, שאלה, שניים אוחזים בטלית, זה אומר כולה שלי, והשמאל אומר כל המדינה שלי. מה עושים? שאלה קשה, צריכים להכריע, צריכים להביא את גדולי הדור שישבו על המדוכה, ומה יהיה? מי צודק? אתם מבינים, רבותיי, איכן אנחנו נמצאים, באיזה שלב המדינה שלהם, הצבא שלהם, שכולם לא ישרבו פקודה. כשאז אמרו בגוש קטיף לפנו, שרבו פקודה, כולם עמדו וצעקו, שרבו פקודה, תעשו זה. הכל, מה היה איתכם? תגידו לי, אנשים, אתם איבדתם את השכל שלכם. לא יודע, מה היה לכם פעם? מטורף! זה הרחוב שלנו! נו, איזה יופי, קניין. אז חב"ד אמרו להם, לא, אתם עושים בלילה, אנחנו עושים ביום, זה בסדר. אמרו, איפה הגענו? אנחנו צריכים, רבותיי, לפתוח את הלב ואת הראש ולהבין שאנחנו נמצאים בתקופה מצד אחד הרבה יותר קשה. אתם יודעים למה? כשאתה יודע שזה גוי, הוא שונא אותך, זה גוי. חיים שלך. פה בארץ ישראל, באנו עד פה, עברנו את כל הגלויות להגיע לפה בשביל שיריבו איתנו. כן דמוקרטיה, לא יודע, זה דיקטטורה. אתה מדבר איתי על דמוקרטיה, אתם אבי אבות הדיקטטורה, אתם לא מקבלים כלום, אתם רק אומרים מה אתם רוצים ולא מעניין אתכם מאף אחד, אתם לא מקבלים כלום. זה דרך נלוזה, זה דרך של גאווה. אני ואפסי עוד, אני אמרתי את דעתי ואתה לא תשמע בכלל, קולך לא יישמע, אני החלטתי וזה ככה יהיה. אבל אדוני, יחיד ורבים הלכה כרבים. אתה רבי? אנחנו הרבים. לא, אבל אתה רואה, לא, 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 אתה צריך להבין שרבים זה מדובר על מבחינת החשיבות, אנחנו האליטות. אתם עמך, 200 אלף כמוכם שווה אחד כמונו. אתם מבינים על מה אני מדבר? בושה וכלימה למחשבה כזאת. בושה וכלימה. אם זה אנשים נאורים, לא מציע לאף אחד להיות בחיים של נאור. ממש לא. אנחנו צריכים, רבותיי, לחפש את המשלים, את המחבר, את המכנה המשותף. אנחנו בתוך ימים של... בתוך ימים של ספירת העומר, ימים של קבלת תורה, ימים של לקבל את האחר, את השונה, לדעת להקשיב אחד לשני. אני אומר משהו, אתה אומר משהו, מותר להתווכח. וככה לומדים גמרא, מישהו ראה גמרא בלי ויכוח? גמרא וויכוח, סגור אותה, לך הביתה, משעמם. כל היופי שבגמרא זה הקושיות והתירוצים והמחלוקות, ועד שמגיעים להלכה. זהו. להתווכח? לבעל ואישה מותר להתווכח. מי אמר שאסור? אבל איך? זה השאלה. האם הוויכוח הוא ויכוח ענייני? האם הוויכוח הוא ויכוח כזה שהוא ויכוח בצורה נכונה, ישרה, בצורה תרבותית? שאני לא מוריד את כבודו של השחר לאפר בגלל שהוא לא חושב כמוני? כמה פעמים אנחנו מדברים? אתם יודעים מה, אני רוצה להגיד לכם, אני עושה איזו התוודות קטנה. אנחנו מדברים לשמאלנים, האם אנחנו לא דומים לזה הרבה פעמים? שאם מישהו לא מקבל את דעתו, אנחנו כבר מוחקים אותו? אנחנו גם כאלה. זה שרוי בתוכנו. רבותיי, גם מישהו אמר משהו שלא מוצא חן בעיניך, תקשיב לו. גם אם שצריך אמרה לך משהו שלא מקשיב לך, תקשיב לה. להקשיב זה לא לשמוע, יש כאלה אומרים, טוב, אני מקשיב, כן? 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 כן, זה לא נקרא להקשיב. זה רק לתת לו לדבר בשביל שעכשיו יגיע תוכל לדבר. להקשיב פירושו של דבר לשמוע, לנסות להבין מה הוא מתכוון ומה כואב לו, נצא להבין אותו, לחדור לליבו, להיכנס לנעליו. וואלה, אתה צודק. טעיתי. זה אדם גדול. אבל אחד שלא מקשיב לשני ורוצה רק להשמיע, הוא לא יודע לשמוע, אין לו גדר אדם בכלל. הוא לא בגדר אדם. אני צריך לשמוע אותך? מה כואב לך?
אתם יודעים כמה הורים הפסידו את הילדים שלהם בגלל שהם לא שומעים אותם אף פעם? שמעתי, שמעתי, שמעתי. הוא לא שמע כלום. הילד צועק הצילו ואבא שלו לא מבין אותו. הילד צועק הצילו ואמא שלו לא מבינה אותו. הילד הזה מסכן. או שהוא יהיה רוצח, או שיהיה גנדב, או שיהיה שודד, או שיתאבד. זה מה שאתה רואה בסוג. ילד שיש לו חיבוק מההורה ויש לב מבין ויודע להכיל אותו ויודע לדבר לליבו של הילד ולהקשיב למצוקותיו ולתת לו להרגיש שאני איתך, אני מבין אותך. אני רוצה לומר לכם, אני התפעלתי אתמול, הייתי ביום ראשון עם הבת שלי אצל רופא שיניים, אני מסתכל על ניואנסים קטנים, אני רואה ילד יצא מהרופא שיניים, אז הוא אומר, אבא, איך שר, אבא, איך, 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 נגיד, אז, אתם יודעים, איפה, אבא יכל לומר לו, איך, איך, מה אתה, רופא שיניים, יבוא. זה נקרא שהוא לא מכיל את הילד, אתם יודעים מה הוא אמר לו? אהבתי. מה הבן אדם חילוני? מה זאת אומרת? אבל הבן אדם, אתם יודעים מה אמר לו? אתה צודק, זה לא נעים, אתה ממש לא, זה לא טעים בפה, אתה צודק. אבל זה אחרי רופא שיניים, עוד מעט זה יבוא לך, אני אקנה לך גמרתיק. הבנת אותי. יש כאלה, אתה עם השטיות שלך, אני אומר, אתה יודע, אני בגיל שלך, הייתי אוכל נמרים. טוב לדעת שאבא שלו היה איגואלה, אוכל נמרים. זה מבלבל את המוח. מה זה עזר לילד, תגיד לי? הקטנת אותו, אמרת לו, אתה דפוק, אתה לא יכול להתגבר על כזה דבר קטן, ואני, בגילך, תכלס באמת, תראה מה הוא היה בגילו, סמרטוט רצפה. אבל סתם, בבל תמוע, כל אחד חושב שיגיד לבן שלו, אתה יודע מה הייתי בגילך, חבל לך על הזמן, הייתי אוכל אנשים. אתה יכול לדעת שאבא שלי היה קניבל. זה באמת מה שהילד צריך לשמוע. הילד צריך לשמוע, אתה מצוין, אתה טוב, זה בסדר, זה נורמלי, אין בעיה. הילד בוכה, אני מבין אותך שאתה בוכה, תבכה, תבכה, תפרוק. בסדר, אני מבין אותך, אתה צודק, זה כואב. אתה בוכה, ילד קטן, לך, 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 לך. מה הוא מבין? אני רוצה לספר לכם, בזה אני מסיים. יש רב אחד, קוראים לו הרב אהרון לוי. יהודי משכמו ומעלה, פילי פלאות. מדבר, מביל. גאון, גאון גדול. גאון בתורה, גאון בפסיכולוגיה, מביל האיש הזה. אני אומר לכם, פילי פלאות, זה אחד האנשים המיוחדים שיש בדור שלנו. הוא סיפר שיום אחד הוא עבר ברחוב, ביום השואה. הוא פגש יהודי חילוני שהיה בשואה. והיהודי הזה אומר לו, נו, יום השואה, יום השואה, מה, מה? מה אתם, אתם החרדים, מה אתם? מה אתם עושים? הרב אהרון לוי אומר שהסתכלתי עליו, והתחלתי לבכות. הוא בכה ביחד איתי. והוא אמר לי, אתה הבן אדם היחידי שראיתי שהבין אותי. שמעתם? אבי. תורה. הוא בא צועק עליו, הוא בוכה איתו. מה אני יכול להגיד לך? אתה יודע מה אתם אמרתי? הוא בוכה איתו, אז הוא התחיל לבכות איתו. אמרו לו, הבן אדם הראשון בחיים שלי, במשך כל החיים שאני חי פה, שהבין אותי והשתתף איתי במה שאני עברתי. שמעתם איזה איש גדול? לא יודע רק דבר, חי. הרב אהרון לוי זה משהו, זו עוצמה. באמת, אחד האנשים המיוחדים שיש בדור שלנו, השם ישמור אותו. זה צריכים לדעת, איזה עוצמה של בן אדם. בוא נו, הוא בוכה איתו, תן לו להרגיש, אני איתך. אני איתך. פתאום הוא נהפך לו מאויב לאוהב. מה מישהו אחר אומר לו, יאללה אתה, וואלה חבל הגרמנים לא גמרו איתכם. אתם מכירים את אלה? תגיד לי, אתה מפגר? החזוני שעליו השלום היה אומר, יהודי שהיה בשואה, תקשיבו טוב, יהודי שהיה בשואה, כל מי שיראה אותו שבקש ממנו ברכה, ברכות שלהם מתקבלות. אמר, לא משנה אם הוא עם כיפה או בלי כיפה, זה המילים של החזוני. תבקשו מהם ברכה. אתה יודע מה האנשים האלה עברו? רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו ידע. תהיה מעל הממוצע, תהיה בן אדם, אל תהיה בהמה, אל תהיה בעל חיים. לעולם יהיה אדם, קודם כל תהיה בן אדם. אחרי זה ירא שמיים, תהיה מה שאתה רוצה, קודם כל תהיה בן אדם. להיות בן אדם זה מעלה גדולה. שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו. שלא נדע ימים רעים, נדע רק ימים טובים. שעם ישראל יתפקח, וכולם יקבלו שכל, ויתאחדו כולם, ויעשו כולם אגודה אחת, לעשות רצונך בלבב שלם. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן. ואני חוזר עוד הפעם ואומר לכם רבותיי, שני הספרים החדשים שיצאו, ברוך השם, תודה רבה לקדוש ברוך הוא, להודות ולהלל. טוב, להודות לאדוני, זה משפחה עליון, הספר מלאכת יוסף. רבותיי, אני אומר לכם, כל אחד חייב את הספר הזה בית. חייב, חייב, חייב.